אחרי שהרמב״ם מבאר את סדר העברת וקבלת התורה שבכתב ושבעל פה על ידי משה רבינו, ואת התורה שבעל פה העביר משה רבינו לשבעים זקנים ואלעזר פנחס יהושע, וזקנים קיבלו מיהושע ואלי הכהן הגדול קיבל מהזקנים ומפנחס, והעביר את זה לשמואל, שמואל לדוד, ודוד לאחיה שילוני. ממשיך הרמב״ם על העברת התורה והתורה שבעל פה בתקופת הנביאים. ובלשון הרמב״ם, אליהו הנביא קיבל מאחיה שלוני ובית דינו. כמו שכתוב בירושלמי מסכת עירובין, פרק חמישי, שמה שאמר אליהו במלכים א' י"ז, חי השם אשר עמדתי לפניו, הכוונה שמשהו למד ועמד לפני רבו אחיה השילוני, כאילו עמד לפני השכינה. אז אליהו קיבל מאחיה השילוני ובית דינו, כי העברת התורה שבעל פה גם הייתה על ידי בית דין. ואלישע, שהוא היה תלמיד של אליהו הנביא, הוא קיבל מאליהו הנביא ובית דינו. כמו שכתוב במלאכים ב' פרק ג', שאלישע יצק מים על ידי אליהו, שאפילו מים היה אלישע יוצק על ידי אליהו כשהוא ביקש את זה. וממשיך הרמב״ם, ויהוידע הכהן קיבל מאלישע ובית דינו. למרות שהיו עוד מקבלים בין אלישע הנביא ליהוידע הכהן, אבל מכיוון שהם לא קיבלו על ידי בית דין, אז הרמב״ם לא מנע אותם בסדר הקבלה, וכאן רואים גם בלשון הרמב״ם שהוא מקפיד לכתוב שזה היה מאלישע ובית דינו, כי רק מה שהיה גם בצירוף בית דין נחשב כקבלה והעברת התורה. ממשיך הרמב״ם ואומר וזכריהו שהוא היה בן יהוידע הכהן, קיבל מיהוידע, שהוא היה אבא שלו, ובית דינו. והושע קיבל מזכריה ובית דינו. ועמוס קיבל מהושע ובית דינו. וישעיהו קיבל מעמוס ובית דינו. ומיכה קיבל מישעיה ובית דינו. ויואל קיבל ממיכה ובית דינו. ונחום קיבל מיואל ובית דינו. וחבקוק הנביא קיבל מנחום ובית דינו, וצפניה הנביא קיבל מחבקוק ובית דינו, וירמיה קיבל מצפניה ובית דינו, וברוך בן נריה קיבל מירמיה ובית דינו. ידוע שירמיהו כבר היה בזמן חורבן בית המקדש הראשון, וברוך בן נריה היה כבר באופן הקבלה של לאחר חורבן בית המקדש הראשון. ובימים של המלך דריבש השני, הוא התנבא שישובו ויבנו את בית המקדש. כמו שכתוב במסורת מגילה ט"ו עמוד א'. ממשיך הרמב״ם ואומר ועזרה ובית דינו, קיבלו מברוך בן נריה ובית דינו. ואומרים חז"ל במסרת מגילה דף ט"ז עמוד ב' מובאת מימרה של אמורה בשם רב ויש אומרים שזה בשם רב שמואל בר מרתע. ואמר גדול תלמוד תורה יותר מבניין בית המקדש. מה הטעם? שכל זמן שברוך בן נריה, שהוא היה תלמיד של ירמיהו הנביא, והוא היה גם הרב של עזרא, אז כל עוד ברוך בן נריה היה קיים בעולם הזה, לא הניחו עזרא ועלה לארץ ישראל. ידעו שיש התנבאות לבנות את בית המקדש. היינו בית המקדש השני, ומדוע לא הניח אותו עזרא, התלמיד שלו, את ברוך בן אריה, מכיוון שהוא היה עדיין תלמיד שצריך ללמוד ממנו תורה. אז מכאן אומר, אומרים האמוראים שהתלמוד תורה יקר יותר אפילו מבניין בית המקדש, הרי עזרא לא עזב את רבו ועלה לבנות את בית המקדש כל עוד רבו היה קיים. ובאמת למעשה עזרה עלה לארץ ישראל שנה אחת אחרי שהושלם כבר בית המקדש השני, כמו שכתוב בעזרה פרק ו' פסוק ט"ו. וכך גם אמרו חז"ל במדרש שיר השירים רבה, ולמה לא עלה באותה שעה עזרה שהיה צריך לברר תלמודו לפני רבו, ברוך בן נריה. ואומרים עוד חז"ל במדרש שברוך בן אריה עצמו הוא לא עלה לפני זה גם מפני שהוא היה אה, קשיש ולא היה בכוחו לעלות. שהרי כמה שנים לפני נבואה על בית המקדש השני על ידי ברוך בן אריה שהוא התנבא בשנת שתיים לדר יבש כמו שאומרים חז"ל במסכת מגילת ט"ו עמוד א' אבל עוד בזמן של המלך כורש, היהודים התחילו בפועל לבנות את בית המקדש. אבל השומרונים הפריעו להם, הם ביטלו אותם ממלאכתם 18 שנה. עד לשנה השנייה של המלכות של דרייבש. יודע <מת> שדרייבש היה בן של אחשורוש ואסתר. והוא מלך בפרס אחרי אחשורוש. ובזמן שלו כבר הנביאים התנבאו. לעם ישראל לחזור לבנות את בית המקדש ושלא יהיו להם הפרעות מאומות העולם. עד כאן ביאר הרמב״ם את מסירת התורה ממשה רבינו עד לסוף תקופת הנביאים.